אומר רבי נתן, כל מה שהשם מסובב אותך בדרכים, דרכים שלא חשבת ללכת אליהם, רצית לפה, פתאום, מה קרה? לא תכננתי את זה. אומר רבי נתן, תדע לך, עיקר מה שהשם יתברך מסובב אותך בדרכים, כדי שאולי תפגוש עכשיו איזה אחד בדרך ותדבר איתו ממה? מאמונה. תדבר איתו מהשם, תדבר איתו מהתכלית. רק מה אני, במקום זה, מגיע נסיעה, מה עכשיו? וכל הדרך ככה, לא מבעיה שלא מתקן ניצוצות, מישהו מגיע אליי, אני עושה לו פרצוף חמוץ, בשביל זה הוציאו אותך. תדבר, רגע, הזדמנה לי נסיעה, אמרנו, לכתחילה האדם לא יצטרך עכשיו, יהיה יצען, חס ושלום. לכתחילה האדם, לך עמי בו בחדריך, או סגור דלתיך בעדיך, אומר רבי נתן, הפסוק בישעיה, שב בבית, שב בבית המדרש, תלמד, אין לך מה לחפש בחוץ, העולם הזה מפחיד, הזדמנה לך נסיעה, אתה חייב לצאת. תדע לך, אומר רבי נתן, כל התכלית של הנסיעה שלך בשביל מה? בשביל שאולי תפגוש איזה אדם אחר או איזה כמה אנשים ותדבר איתם, תחזק אותם באמונה.